שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני פה עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-17 במאי 2016. אז ככה, היום יש לנו ירח במאזניים, שבסך הכל הוא ירח יחסית רגוע, אבל היום מדבר בעיקר על מערכות יחסים, הוא מדבר הרבה על כמה אנחנו נותנים, כמה אנחנו מקבלים, ואיפה אנחנו בסדר עדיפויות של עצמנו. האם אנחנו שמים את עצמנו בסדר עדיפות מספיק גבוה כדי שנוכל להמשיך ולתת ולהעניק ולטפח אנשים בסביבתנו לאורך שנים? אם אנחנו לא גוזלים מעצמנו בעצם את מעט האנרגיה והזמן שמגיע לנו כדי לחדש את המאגרים, כדי להיטען. היום מתחיל עם 135 לוונוס, שיכול לעשות את כל נושא מערכות היחסים, הכסף והסיפוק לטיפה יותר רגיש, וממשיך עם עולות לסרס, שבאמת מביא את כל הנושאים האלה של טיפוח והזנה של אנשים אחרים בחיים שלנו ושלנו אל השולחן. ובשבע בערב יש 150 לנפטון, שזה זמן שמאוד חשוב שאנחנו לא נתפוס איזשהו מוד קורבני נפגע ולא יעיל, כדי שלא נגיע למוד הזה בכלל לאורך היום. אז כדאי שאנחנו נלמד להעניק במידה ולשים את הקווים הנכונים במקום, לא לקחת יותר מדי מהאנרגיה שדרושה לנו כדי להמשיך להיות מאושרים ומסופקים בחיים שלנו בעצמנו. איזון. יש משושה לשבתאי בלילה, שהוא דווקא זמן שבו אנחנו יותר אחראים, יותר שומרים על עצמנו, יותר מפוקסים רגשית גם כן, והוא ככה יוריד את הדרמה של היום הזה וישים אותה בצד. אם אתם נמצאים ביבשת האמריקאית, מבטיח לכם לילה מאוד רגיש, שצריך להיזהר בו ממאבקים וממריבות. אבל אם אתם לא בארצות הברית, אז אתם בטח תשנו, ואז הכל בסדר. עוד דברים שכדאי שנשים לב אליהם. מרקורי עדיין ברטרו, אלה הימים האחרונים של הרטרו, הם יותר קשים, יש יותר תקלות במערכות תקשורתיות, יש יותר תקלות באיך שאנחנו אומרים דברים, באיך שאנשים מבינים אותנו. לשים לב טוב טוב למסרים שלנו. הוא עושה היום גם 150 לשבתאי, שזה אומר שאנחנו צריכים במיוחד להיזהר עם התקשורת שלנו עם גורמי סמכות. ויופיטר נמצא היום בדיוק במרובה לשבתאי, כל הנושאים של כמה חופש אנחנו צריכים בחיים שלנו, מול כמה יציבות וביטחון, הם נושאים שעל הפרק בימים האחרונים וימשיכו להיות איתנו גם בימים הבאים קדימה. אז תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר, שיהיה לכולנו יום חיובי, להתראות.